כן. מה? לא יודע, את מתנהגת מוזר. את רוצה לספר לי משהו? מרי אמר לי שהוא מצא אצלך מטבע זהב. מה? איפה הוא מצא אותו? זה נכון? את מאמינה לא לי, אה? אני בכלל שכחתי מזה, אוקיי? אבל אתה מתנהג כל כך מוזר שזה פשוט נתקע לי בראש. אני יודע מה מדברת, אני יודע איזה מטבע מדברת. עכשיו נזכרתי. זה. זה... זה זיוף. מה שהבאנו לבונדה זוכרת, זה לא אמיתי. לקחתי אחד שיהיה לי מזכרת מהפעם שניצלתי אותך, זאת אומרת... נו, זה... מתי תתחילי להאמין לי כבר? תפסיקי להאמין לשקרנים האלה. הוא לא... הבן אדם הזה מאוהב בך, יאל, הוא מאוהב בך. הוא יעשה הכל בשביל להיות איתך. אז תפסיקי להאמין לו. די, תפסיקי, בואי. מה נראה לך? אני אוהב אותך, נשמה. דבר לא יפריד בינינו, מה נראה לך?